היום 3 ימים לעומר, הרחמן הוא יבנה בית המקדש ויחזיר העבודה למקומה במהרה בימינו אמן. מועדים לשמחה, תפארת שבחסד. כל חסד שאנחנו עושים הוא תענוג רוחני צרוף. אנחנו מרגישים סוף כל סוף את המלאות שבנתינה, את היופי והאמת שנובעים מהעזרה לזולת. ובכל זאת, חסד הוא גם מסוכן. יותר מדי חסד עלול לגרום חלילה לתלות של המקבל בנותן. לא היינו רוצים להרגיל מישהו שבמקום לצאת ולעבוד, הוא פשוט יקבל מאיתנו קצבה חודשית. זהו חסד ענק, אבל זה רע לו ורע לעולם. מצד שני, אסור לנו אף פעם להתקמצן עם החסדים שלנו. העולם שלנו עומד על גמילות חסדים. עולם חסד ייבנה. אנחנו חייבים איזון בחסדים שלנו. וזהו תפארת שבחסד. לא מעט מדי ולא הרבה מדי. מדויק. למשל, אומר הרמב״ם, שמי שרוצה לתת צדקה בדרך הטובה ביותר, פשוט עוזר לחברו למצוא לו עבודה. מצד אחד זהו חסד עצום עבורו, ומצד שני הוא יתפרנס בכוחות עצמו. תפארת שבחסד. לתת, אבל באיזון. טוב.